kuduk tanesi Dakar. We'll be right back.
מה קורה תל אביב? זה הכל טוב, זה הכל טוב. יש לנו שיר עכשיו שנקרא Doomsday. אתם יודעים מה? אז כשאנחנו צועקים Dooms, אתם אומרים Day. כן? אבל זאת לא הופעה רגילה של בית ספר, אז אני רוצה לראות את כל הבני זונות שם למעלה גם, וכולכם ליד הבר, אתם כולכם חברי שלי, וחצי מכם נכנסתם בחינם. אני רוצה לראות כולם מרימים את היד למעלה וצועקים Day. Dooms! Dooms! סבבה, בואו נתחיל. Yeah!
Yeah!
טוב, אנחנו נחזור קצת אחורה בזמן לכמה שירים מתוך New Hate. We'll be right back.
גם לשיר הבא אנחנו רוצים להזמין לו אחד שני אורחים איבל חיים וג'ון לשיר הבא אני רוצה להזמין את קובי פרחי ערב טוב! מזל טוב לבית ספר ועוד הרבה שנים של עשייה יש לכם פה מצב רוח לרוק אנד רול? לא שמעתי!
כשהסוס אוכל חצי, זה בסדר. כששועל אוכל ענבים בחציר, זה בסדר. אבל נורא מצחיק, נורא, שעכבר החלם יותר מתסבדת. אוקיי, בואו נעשה את זה עוד פעם אחת. אנחנו הכנו לכם מילים, כי לא היינו בטוחים שתדעו, אבל אני רואה שאתם בסדר. בכל מקרה יש על המסכים, למי שלא מכיר, שיעקב. כשהסוס מוצץ מכשיר, זה בסדר. כששועל אוכל ענבים בבציר, זה בסדר. אבל נורא מצחיק, נורא, וכך הולך לו אחלה וצוחק מבעוד משהו כזה טוב באמת. אנחנו מוכנים.